שלום לכולם. היום אני רוצה לדבר איתכם על כלי קצר ומאוד עצמתי. אני רוצה לפתוח בסיפור. היה לי פעם בחור שיצא לדייטים עם בחורות. כל פעם היה יוצא וזה היה מפסיק, ועוד פעם יוצא ומפסיק, ואחרי כמה וכמה פעמים המסקנה שלו הייתה, תשמע, הוא אומר לי, הבנות זה משהו נורא, הן נורא ברעניות, זה פשוט לא הולך, תקשיב, אין לי סיכוי. מה שהיה, זה מה שיהיה. בקיצור, הבחור היה מיואש לגמרי. אמרתי לו, אין לי בעיה שתסיק מסקנה מכל אירוע שקורה לך. אבל כדי שמסקנה תהיה אפקטיבית, היא צריכה לעמוד לפחות בשלושה עקרונות. העיקרון הראשון של כל מסקנה, זה היא צריכה להיות ביחס לעצמי. מה זאת אומרת? אל תתייחס ואל תתעסק באחרים. כל המסקנות שלך הם רק ביחס לעצמך. לא על הבנות, לא על האנשים, לא בגללם, אתה. מה אתה יכול ללמוד מהאירוע הזה? עיקרון שני, המסקנה צריכה להיות חיובית. כל מסקנה שלילית היא לא אפקטיבית. היא לא מובילה אותך לשום מקום. היא תוקעת אותך. אנחנו רוצים שיהיה מזה תוצאות חיוביות. זה העיקרון השני. והעיקרון השלישי, כל מסקנה צריכה להיות ביחס לעתיד. אל תתעסק בעבר. מה שהיה, היה. לא מעניין אותך מה היה. תתעסק רק עם הפנים קדימה. זה כל הכיוון שלך, עם זה אתה צריך להתעסק. הרבה פעמים אנשים אומרים, ככה אני, מה אני אעשה? זה מה שאני. או אומרים לילד, שמע, אתה לא רוצה מספיק. תשימו לב, אלה לא מסקנות חיוביות, הן מסקנות שליליות, הן מתעסקות בזמנים של פעם, הן לא אפקטיביות לשום מקום. רוצים מסקנות? שיעמדו בשלושה עקרונות האלה. ביחס לעצמכם, חיוביות וביחס לעתיד. בהצלחה לכולם.